היה לי המזל להיות בכנס רפואי במדינת טקסס, מקום בו נצפה ליקוי חמה מלא, שהירח מסתיר את כל השמש. ביתר צפון אמריקה, ארצות הברית וקנדה, נצפה ליקוי חמה חלקי. ליקוי חמה הוא מאורע מעורר השראה, ורבים, מיליונים, צופים בו. דבר קורה פעם בכמה עשרות שנים, וחשוב מאוד להקפיד על הכללים הבאים. לצפות רק באמצעי שהוא מסנן קרינת אור בצורה מאוד מאוד משמעותית, דבר שלא נעשה על ידי כל האנשים. לצערי נמצאו כבר 4 מקרים של ילדים אשר צפו בשמש מבלי להשתמש בסנן קרינה מספיק. נפגעה הראייה שלהם באופן בלתי הפיך. מה שקורה הוא שקרני האור פשוט ממיתים את התאים שאחראים לראייה טובה במרכז הראייה, שהיא חלק מהרשתית, רקמה בעין שמתרגמת את האור לאנרגיה חשמלית ומעבירה אותו למוח. גם ביום יום חשוב להרכיב משקפי שמש, סנן קרינה, תו תקן אוסטרלי, וכובע רחב שוליים או כובע מצחייה. זה מסנן 97%